להקת הפלמנקו הישראלית קומפס קיימת כבר 17 שנה ומופיעה בארץ ובכל רחבי העולם. בשביל מיכל נתן, מייסדת הלהקה והמנהלת שלה, הפלמנקו אינו רק ריקוד, אלא גם דרך חיים. רוב הלהקות המחול הכללי, באופן כללי, וגם הפלמנקו, הן בדרך כלל מופיעות בקו מסוים. זאת אומרת, או אם נדבר על פלמנקו כרגע, אז או שהלהקה מתעסקת בפלמנקו מסורתי, כי ככה באמת המנהל הלהקה או הרקדנים של הלהקה, זה מה שמעניין אותם, להתעסק בפלמנקו מסורתי, או שזו להקה נורא חדשנית, שמתעסקת רק במודרנה. אני חושבת שמה שמאפיין את הלהקה שלנו, ואני חושבת שאין הרבה דוגמאות כאלה באמת בעולם, זה שאנחנו מתעסקים בשני התחומים באותה רצינות ובאותה אהבה ובאותה תשוקה. מגיל 5 אני רוקדת בלט קלאסי, מחול מודרני. ההורים שלי שלחו אותי לרקוד, הם שלחו אותי כי הייתה לי בעיית רגליים, הייתה לי בעיה אורתופדית ברגליים. הרופא, האורתופד של ההורים שלי אמר להם, שלחו אותי לרקוד בלט במקום להתחיל לשים לה סדים ברגליים, וככה בעצם הגעתי לרקוד בלט. בערך בגיל 7 ידעתי שאני רוצה להיות רקדנית ומורה לריקוד. אחד הדברים שאני זוכרת מאבא שלי, שהוא תמיד אמר לי, כל מה שתרצי לעשות, את תצליחי לעשות. לפני הצבא, אחרי הלימודים שלי בתיכון, נפגשתי עם הפלמנקו בתור שיעור חובה שנתנו לנו במסלול שלמדתי בו, ופתאום נפקחו עיניי. הבנתי שזה לא ריקוד ככה חופשי כזה שכל אחד עושה מה שהוא רוצה, אלא יש פה דיסציפלינה, אבל יש גם מעבר לזה המון יצרים והבאה. שהרבה רקדניות או רקדנים שהגיעו אליי, מאוד מוכשרים, לא קיבלו תמיכה מהבית. כאילו, אוקיי, מגיעים לגיל 18-20, אוקיי, עכשיו צריך ללמוד. ללמוד מחול זה לא מספיק ראוי, צריך ללמוד לתואר. ואני חושבת שמגדלים אולי אנשים שיש להם פרנסה לא רעה, אבל ממורמרים. מגיל 15 אני מצאתי את עצמי גם מלמדת, וזה דבר שהוא גם הפשן שלי. לצד הריקוד, ההוראה היא משהו שאני מרגישה שהוא כמעט ייעוד שלי, לצד האומנות. רקדני להקת הפלמנקו קומפס, בנוסף להופעות, רואים לעצמם שליחות להפיץ את בשורת הפלמנקו בכל רחבי הארץ. קבוצות של ילדים ומבוגרים, בני כל הגילאים, לומדים במסגרת הלהקה את רזי המחול. תחום המחול באופן כללי והפלמנקו בפרט, הם תחומים שדורשים לא מעט ריכוז ודווקא עבודה קוגניטיבית לפעמים אפילו יותר קשה ממה שדורש מהם הדברים היומיומיים. יש המון המון ילדים שמוצאים בתנועה המון ביטוי, והתנועה בכל העיסוק בכלל עם הגוף לעומת מצב של לשבת בכיתה ורק לפתור תרגיל בחשבון נותן להם המון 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 ביטחון עצמי, והם מוצאים שם מקום חדש שהם לא יכולים, שהוא לא יכול לבוא לידי ביטוי בשום דבר אחר. יש לנו פרויקט מקסים. אנחנו לפני חמש שנים בערך העלינו את שלגיה ושיבת הגמדים, מופע לכל המשפחה, לילדים, בפלמנקו, עם טקסטים. ואז קיבלנו תקציב ממפעל הפיס לתרגם את ההצגה לערבית. וזהו, וההצגה יצאה מקסימה. אנחנו רצים איתה במגזר ואוהבים אותה. ואנחנו נורא מתרגשים מזה, זה פרויקט מקסים בעיניי. Told you things I did before, told you how I used to be.
איזה טיפים יש לך לתת לרקדניות, לרקדנים בתחילת דרכם? מגיעות אליי הרבה רקדניות לאודישנים, רקדניות פלמנקו. אז השאלה הראשונה שאני שואלת אותן, לפני שאני בכלל רואה איך הן רוקדות, זה למה אתן רוצות להיות רקדניות. מה שקורה זה שבאמת בתור ילדות, הרבה ילדות, ילדים, יש להם איזה חלום להיות רקדן. אז הם אולי מדמיינים אותם עם הטוטו, עם השמלת זנב, עם המניפה, עומדות במרכז הבמה, עם ספוט נהדר, וכל הקהל עומד ומריע. בפועל, להגיע למקום הזה צריך שנים של לנשום ולאכול אבק, מה שאנחנו קוראים, הרבה תסכולים, הרבה קשיים, תחום של ריקוד בכלל בעולם, אבל במיוחד בארץ, הוא לא תחום נורא מתגמל כלכלית, אין מה לדבר, יש הרבה תסכולים בדרך, גם נפשיים, ומי שלא באמת מרגיש שהוא לא יכול בלי זה, אז לא חייב לעשות את זה. בתור ילד היה בי את הצורך לזוז ולרקוד ונורא רציתי ולא ידעתי איך לעשות את זה ואיפה עושים את זה והדבר שחשבתי עליו זה בלט. עכשיו לא היה לי את האומץ לעלות על טייץ או נעלה בלט רחמנא ליצלן. זה משהו שלא נתפס בעיניי שאני אעשה את זה כי גם ככה זה היה כל כך חריג. הייתי לבד בבית רוקד כשאף אחד לא היה בבית עד שבאיזשהו שלב אמרתי, אני צריך לסגור פה איזשהו מעגל עם הפלמנקו בפרט. דווקא הפלמנקו כל כך דומיננטי במי שאני היום, ובאופן שאני מתנהל, אז הוא שם. הפלמנקו, בגלל שהוא נורא יצרי, אז יש בו באמת משהו תרפויטי, בזה שאתה רוקד, אתה מביע את עצמך, אתה משחרר, אתה מרשה לעצמך. כאילו, כשאתה מגיע כבר גם לרמה מקצועית, אתה מרשה לעצמך להביא צדדים על הבמה, שאולי אתה לא מרשה לעצמך להביא אותם בחיי היום-יום. אז אין ספק שיש בו את האלמנט התרפויטי. ובצד השני, נגיד, להתמודד מול חוסר ביטחון שלכולנו יש, ואתה רואה שבתחום מסוים אתה מתגבר, אז למה שלא תתגבר גם בתחומים אחרים? הצלחת פה, אתה יכול להצליח בכל דבר אחר. היה לי לפני שנים בחור שהוא היה חולה סוכרת נעורים. והוא כנראה באיזשהו סיבה כלשהי, כנראה מהילדות שלו, גדל עם איזה סוג של חוסר ביטחון עצמי. אבל הוא היה מאוד מבריק, והוא למד פיזיקה גרעינית. והוא התחיל אצלי תהליך ללמוד, והוא היה פשוט מאוד חרוץ ומאוד טוב, והוא התחיל להופיע איתנו, אני מדברת לפני די הרבה שנים. ובסופו של דבר, הוא הגיע לעבוד בנאסא. הוא זמן לעבוד בנאסא. ואני זוכרת שהוא אמר לי, שהוא כל הזמן אמר לעצמו, אם אני הצלחתי להתמודד עם הפלמנקו ולהגיע למה שהגעתי, ולעלות בסוזן דלל ולעלות בבמות ולהופיע, כל קטן עליי, אני יכול להשיג את הכל. איך והילדים מתמודדים עם אמא שהיא רקדנית פלמנקו? אוקיי, אז קודם כל, בראש ובראשונה, זוגי היקר, יאיר, הוא תומך בי ב-100%. כשאני נוסעת החול למשל, הוא נשאר עם הילדים. יש לי שני בנים ובת. הבנים אף פעם לא הייתה בכלל אופציה לריקוד, זאת אומרת, כאילו, מה פתאום ריקוד. הבת שלי מאוד רצתה לרקוד, אבל לא פלמנקו בשום אופן. זאת אומרת, היה לה אנטי לפלמנקו, היא רקדה בלט והיפ-הופ וכל מה שרק אפשר, התאמנות אומנותית, התאמנות קרקע, לא לגעת בפלמנקו. ואז כשהיא הייתה פחות או יותר בת 12 או 11, היא פתאום אמרה, פלמנקו. והיא התחילה לרקוד, וזה היה ממש מדהים, כאילו היא התחילה לרקוד כאילו שהיא כאילו רקדה לזה תוך כל חייה. היו לך מצבים שהרגשת שאת לא יכולה יותר? בוודאי, עד היום. יש, בגלל זה אני גם אומרת שזה תחום שיש בו הרבה תסכולים, כי זה תחום שאתה מתעסק עם עצמך, עם הנפש שלך, זה תחום שגם אתה הרבה לבד, אין כל כך הרבה את מי לשתף, לא כל מי שמסביבך, כולל משפחה קרובה, לא באמת
יכולים להבין את השערות שעוברות לך בפנים. עד היום, כאילו יש לי רגעים שאני אומרת, זה אולי די, אולי כבר עשיתי את שלי, אולי כבר הגיע הזמן לפרוש. אבל לא, אני תמיד אומרת, כאילו, אקום בבוקר, ואז מה? אני אשב בבית, אכין ארוחת צהריים למשפחה, שזה נורא נחמד. שום דבר לא נראה לי מספיק עם בשר או מספיק עם להט כדי שיהיה לי את האלטרנטיבה. מה פסגת השאיפות שלך בקריירה? אני לא יודעת מה הפסגה, אבל השאיפה שלי היום, האמת היא שזה כבר כמה שנים, זה באמת שהלהקה שהיא מאוד מצליחה בארץ ויש לה הכרה ומהממסד ומהקהל, שתהיה גם להקה מצליחה ומוכרת בעולם, שיכירו את הפעילות שלנו, שיכירו את ההפקות שלנו, את הייחודיות של הלהקה, שנפרוץ גם מחוץ לגבולות המדינה.